עכשיו, בדיגיטל של 103 FM, בן וינון. בקיצור, אחת... בוא, אין סיכוי שמישהו בליכוד יצביע נגד. יש יותר סיכוי שמישהו מהאופוזיציה יצביע בעד הרפורמה, מאשר שמישהו מהליכוד יסכן את כל הקריירה הפוליטית שלו, כן? ולא ויח... לא יסכן, יחריב את כל הקריירה הפוליטית שלו, ויתקע אה, סכין. למפלגה שלו באחת הרפורמות הכי משמעותיות שהיא מעבירה. אז כל הטררם שעושים פה, כולל עכשיו אני רואה קצינים בדימוס וחיילים מהיחידה וכל מיני כאלה שהולכים להפגין מול דיכטר ומול גלנט מהשייטת, מול הבתים שלהם, כבר זה, יאללה, נו, בסדר. חבל, חבל על המאמצים, זה לא יקרה. זה לא יקרה. מצחיק אותי, אתה מגחיך את המחאה המדהימה שלנו כל הזמן, ואז שואל אותי מי מממן אותה, ועכשיו אתה מסביר שאין שום סיכוי שמישהו מהליכוד יצביע נגד, אז למה אתה מתייחס לזה? למה לא? אם זה כי זה מופרך, כי זה לא רלוונטי, כי זה לא מעניין, כי... בסדר, צריך לדבר על משהו. לא חשבתי על זה, חוזר בי. שתיים, תגיד לי, הבן אדם הזה, אני מבין שאין לו בגרות. אבל בשיעורי אזרחות הוא היה. מה זה הדבר הזה? מה זה הטרלול הזה? מה זה? יש פה מדינה, יש פה מוסדות דמוקרטיים, יש פה קואליציה, יש פה אופוזיציה. מישהו אמר, כאילו, פעם מישהו העלה על דעתו לעשות את ה... מה זה, הרמטכ"ל? הוא ינהל, הוא יבוא ויגיד... על, על אה, הסמכויות של בית המשפט שאין, לא תהיה לזה פגיעה ביטחונית. הנציגי מערכת המשפט, לפני נציג, הנציגים הדמוקרטיים, זה הכל מטורלל. זה חוסר הבנה בסיסי בדמוקרטיה. זה פשוט פשוט ירידה מהפסים מוחלטת. במקום להגיד, אוקיי, יש פה קואליציה ואופוזיציה, בואו ננהל משא ומתן, בואו נלך לוועדות, בואו נדבר, בואו נעשה את הדברים כמו במדינה דמוקרטית, הכל הפוך, הכל מוטטיבי. מה אתם רוצים? מה עכשיו אתם אתם רוצים לנהל? תנהלו משא ומתן, תנסו להשפיע, יש חודשיים? עד ש... חודש וחצי לפחות, עד שתהיה קריאה ראשונה. אחרי קריאה ראשונה תבואו, תבוא לפיד אתה, תראה את הפרצוף שלך בוועדה. <תדבר>, תדבר! אתה מבין בתחום? זה מצחיק, הוא לא מבין בזה בכלל! איפה הוא ואיפה רוטמן ולוין? זהו? בהחלט. טוב, קודם כל אני כתבתי היום טור במעריב וחשבתי שההצעה של לפיד במספר הימים הוא לא טוב, הוא היה צריך להרים את הכפפה על השבועיים-שלושה. כי בשבועיים שלושה אתה יכול לוודא ולברר ולדעת אם הכיוון לא טוב ויש על מה לדבר או שהם רוצים לבזבז זמן. מצחיק מאוד שאתה כל הזמן, לא רק אתה, כולכם מדברים על הבגרות של לפיד, שאתם מנרמלים פה קהל של מיליוני אנשים שלא לומד ליבה, בורים ועמי ארצות, יוכלו לפתור את כל הבעיות בגמרא, ואני לא מזלזל בזה, אבל לא לעשות שום דבר שיקדם את המדינה לאנשהו. אבל לענייננו, אז ה-60 יום לא טוב. ההצעה עצמה סבבה, הרבה יותר שפויה ונורמלית מהשני בולדוזרים, שלא לומר בולדוגים. רוטמן, אחד מקטני המשפטנים, רדוד, בור, לא מבין כלום, קראתי את הספר שלו, היום קרמניצר מפרק אותו, כל הפורום קהלת הזה. שלוש. בבקשה, שאלות מהאולפן, שאלות מהבית, מהאולפן, כן. לא, לא מהאולפן, אולפן מהבית, זה... מהבית, כן. אז uh, אם ככה, למה לא דאגתם ב-40 שנה לצמצם את כל הדברים האלה? למה לא תקצבתם את החינוך בפריפריה בפי ארבע מאשר בהוד השרון? למה לא עשיתם כלום? למה מיניתם שופטים אשכנזים עד שהגיעה ממשלת השינוי ומינתה שופטת מרוקאית? למה הנצחתם את כל זה? למה לא נקפתם אצבע? למה לא מיניתם uh, מרוקאי או עיראקי או תוניסאי או סבא שלי למנהיג ה לא נאום בעשירייה הראשונה, לפיד הוא האשכנזי היחיד בחמישייה הראשונה, יש שם רשימה כמו מירב כהן, אינסופית. למה אתם מסכסכים אותנו זה בזה? למה אתם מנסים לפרק את הרקמה הפנימית העדינה שלנו? למה אתם משסים אותנו זה בזה? ולמה אתם כאלה? אני אסביר לך, זה כל כך מגוחך ומצחיק שאתה אומר את זה. למה לא מינינו שופטים? נו, כי לא אפשר היה למנות שופטים. למה? כי היה בטו של שופטים. למה? כי שרי המשפטים <אז> היו לבני. למה אילת שקד הצליחה? שאלת שאלה, וניסן בורן וכל שקד הצליחה. דק. אז הנה, אז מינינו, אז תחליט. מינינו, לא מינינו. לא מינינו, מינינו או לא מינינו? או היא היחידה שיודעת לעבוד. אז מינינו או לא מינינו, תחליט. אני מזכיר לך מה המנהיג שלך אומר בקולו חמישים פעם. לא כי אי אפשר, אל תשקר. הוא אומר בקולו שהוא הגן על זה. הוא אומר בקולו שהוא לא נתן לגעת בוועדה למינוי שופטים. הוא אומר את זה בקולו תקשיב, יודע שסיימנו? לא, לא סיימנו שקרן. את תראה, אתה כל כן. הזמן... כן, הנה, שר אומר שסיימנו. תראה. ביבי אומר בקולו, לא אתן לגעת בוועדה למינוי שופטים. אז מה אוקיי. אתה משקר שאי אפשר היה? אוקיי. א... אי אפשר היה מסיבה איך פשוטה, לא כידה, שהוא לא... הגן איך... על זה, שהוא שמר על זה, שהוא ביצר את זה, שזה התזה שלו, שזאת האידיאלוגיה שלו, ואתה משקר. מה לא מובן פה? סיימת? לא. אז תמשיך. לא בא לי. <עס> <עס> התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית, הלו. <עס> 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 עכשיו באתר וביישומון של 103 FM אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.